שלום לכם צופים יקרים, אנחנו במגזין העולם היהודי עם תוכנית נוספת, הפעם בסימן השחור, רצה לחלק לחבצה בניי, בכל דור יש את העמלו, יש מי שעומד על עם ישראל לחלוטו, והקדוש ברוך הוא כמובן מצילנו תמיד מידם של כולם. אנחנו הפעם זוכרים ולא שוכחים את כל אשר עשה לנו עמלק לאורך הדורות כולם. אנחנו יודעים שהכל התחיל מהמן ומהחשברוש, אבל בכל דור ודור, כפי שאמרנו, יש את האמן שלו ויש את האנטישמים שלו ויש את מי שמנסה לפגוע ביהודים. והפעם זו הזדמנות טובה מאוד בעטייה של פרשת זכור, לזכור את מה שעשה לנו עמלק, לא לשכוח וגם למחות את מי שצריך למחות. אנחנו נעשה את זה בעזרת אורחים יקרים שהגיעו לנו גם לאולפן וגם יעלו בהמשך. וידברו על מה שהם חווים במהלך התקופה האחרונה, או בכלל בשנים האחרונות, וגם קצת זיכרונות ישנים יותר. את המשדר הזה תלווה יחד איתנו כאן באולפן הגברת ציפורה פביוביץ', שלום לך. שלום וברכה. את ניצולת שואה. כן, בהחלט. עברת את ה... שבעה מדורי גהנום. שבעה מדורי גהנום, ממש כן, כך, בהחלט, בגטו כן. אושוויץ. גטו, קודם כל היינו שישה שבועות בגטו גרוס ורדיין, יושבים על הארץ, על הרצפה, בבוץ, בלכלוך, במים, שישה שבועות שלמים. אנשים כבר היו חצי מתים כשהגענו לרכבת אחר כך לאושוויץ, שלושה ימים ושלוש לילות ללא הפוגה. ואנחנו, כשמדברים על לזכור את מה שעשה לנו עמלק, אין יותר מתאים מאשר לזכור את אותה תקופה, שבה ממש כמו בתקופה של מגילת אסתר, כשהיה אמן ורצה לחלות את כל היהודים, קם לו צורר והחליט שזה מה שהוא עושה. אבל לפני כל שזה, כל זה קרה, אתם גם נהניתם מסעודתו של אחשוורוש, כמו שאומרת המגילה, וגם ישבתם לכם בשלווה בהונגריה, בטרנסילבניה, וחייתם חיים טובים. עד. אז בואי ספרי לנו לחיים ההם שהיו אז. ב-1900, אנחנו חיינו בחיים שלווים לגמרי, זה היה רומניה בזמנו, עד 1940. אני הלכתי לבית ספר רומני, גמרתי 8 כיתות, אחר כך כבר לא, אי אפשר היה ללמוד, כי ב-1940 פלשו ההונגרים לרומניה, וכל היהודים חשבו שהנה מגיעים המשחררים, אבא שלי נלחם במלחמת עולם הראשונה, היו לו אותות הצטיינות על הדש. וחיכו לגואל, למשחרר. וכשהם נכנסו על סוסים אווירים, כי מה שוחר עוד היה להם בחלום, והם עומדים באמצע העיר נעצרים, וכולם מוחאים כפיים, בראבו למשחררים. ואז החיילים, הקצינים, ההונגרים האלה, שהם היו כבר אז פשיסטים, וצועקים בראבו למשחררים, רק לא ליהודים. כל יהודי מיד תפס את רגליו ועשה רוורס הביתה. גם אבא שלי ביניהם. אבא שלי בכלל היה יהודי משכיל. הוא ניגן כינור בחסד עליון. הוא פיתח קול מגיל 5. הוא היה יהודי כל כך יפה ויהודי דתי כמו כל היהודים. וכך השתנו חיינו מקצה לקצה. כי תכף הרגשנו את העינות של הגויים. בת כמה היית אז? הייתי בת 15. ב-40 אפילו פחות. אני ילידת 27, ינואר 27. מלא נרה. כן, תודה. ושנה שעברה מיליתי את חובתי למען ארץ ישראל, למען ניצולי השואה, כי הוזמנתי לפרלמנט הגרמני אחרי 13 שנות הרצאות בכל הקולג'ים בגרמניה. עשיתי חיל באמת והכנסתי בהם ככה, ללא רחם. אבל פה עכשיו... מה סיפרת להם שם? מה אמרת להם? בגרמניה? סיפרתי על הסבים שלהם. עד כמה הם היו פשיסטים, מרצחים, שפלים, שלא הייתה בהם שום אנושיות, כלום, שום רחמים. היו מקרים בודדים, כמו שלי קרה. אני זכיתי בזכות נאצי וגרמניה, שהוא היה, קראנו לו גוליאת, גבוה, רע, רשע, ירה בבנות בלי רחמנות, בלי להסתכל. ודווקא הגוי הזה, מכיוון שאני דיברתי גרמנית מהבית, אמא שלי הייתה מאוסטרו-הונגריה, אז היא הקנתה לנו את השפה, היה לה חשוב שנדע. אתם לא יודעות איפה זה יכול לשמש, וזה שימש אותי בשואה, באמת. בזכות זה גם. והנאצי הזה רוצה רק לרצוח, לבחור אנשים חולים כולם לקחת לברגן-בלזן למשרפות. אבל עדיין אנחנו בבית, והגויים פתאום קיבלו רשות שהם יכולים לזרוק את היהודים מהעסקים האלגנטיים, שכל העיר הייתה יפיפיה עם חנויות יהודיים כמובן. והם קיבלו עונש, קיבלו עוז,
והגיעו לעסקים וזרקו את הבעל הבית החוצה, והוא הפשוט, הכלום הזה, נהפך לבעל הבית בחנות. וכך הצירו את רגלינו. זה בעיר שלנו שם. הם הצירו את רגלינו מיום ליום. וכך חלף הזמן. אנחנו 5 ילדים בבית. 2 אחי בוגרים, אני שלישי בדור, לפי הסדר הילדים. ושני אחי, ב-41 עובר איכשהו, אנחנו כבר לא יוצאים כל כך. 42 הם בגיל הגיוס. יהודים כבר לא מגייסים לצבא. ואז נלקחים 800 חבר'ה צעירים מכל טרנסילבניה, נלקחים לקרפטים. אנחנו יודעים את זה כי האחים שלחו הביתה גלויה. אנחנו עובדים עבודת פרח מאוד קשה, ותשלחו לנו מזון כי אנחנו מתים מרעב. גם לנו כבר לא היה עודף בבית, אבל היו עוד בחצר אחורין. 20 שנה עבדה אצלנו נוכריה. והיא טיפלה בדברים החיצוניים בחצר. היא ברחה, היא בנתה את ביתה מהכסף שהרוויחה אצלנו. ואמא אמרה לי שיש לנו חצר אחורית עם כמה אווזים שמשתובבים בתרנגולות. זה כבר 43 עוד מעט. ושמענו כבר מה קורה בפולין, בגרמניה, בכל מקום. והיינו תמימים עדיין, קיווינו, אולי זה שקר רב. אבל אמא אמרה לי שאנחנו צריכים להציל את הבנים שלנו, את האחים. ושחטנו את האווזים, היא הכניסה את האורות שלהם, שזה זהב, כמו זהב היה רק יקר. היא הכניסה את זה למזוודה של 20 קילו. אני הייתי אמורה לנסוע לבודפסט, למכור את הסחורה, יש לי כתובת ביד, ילדה בת 15, כמעט 16, ולחזור הביתה עם כסף. ובעצם... וזה מה שהצלחתי לעשות, מכרתי את הסחורה, חזרתי. זה בעצם את חווה את התקופה הזאת כנערה, בת 15, ופתאום רואה שהחיים משתנים, הגויים משתנים, כן. אנשים שחיית איתם במשך שנים רבות. ושלום ושלווה. שלום ושלווה. כן. הלכת איתם לבית הספר אולי? כן, בהחלט. ובעצם פתאום משהו בפנים, אולי לא משתנה, אולי משהו בפנים מתעורר, משהו שהיה כל הזמן. השאלה בינינו או ביניהם? מה היה בהם? מה קרה פתאום? הם קיבלו עוז, הם קיבלו עונג, הם קיבלו רשות. אפשר לפגוע ביהודי בכל מקום, וזה מה שהם עשו. ואכן אנחנו כבר פוחדות בכלל לצאת. אנחנו רוצים עכשיו לעבור לשיחה עם רחלי ברצריקס, ראש המחלקה למאבק באנטישמיות, בסוכנות היהודית, בהסתדרות הציונית. שלום לך. צהריים טובים. אנחנו מדברים היום ככה על זכור אשר עשה לך המלך, מדברים על האנטישמיות הגואה, והיינו שמחים לקבל ממך קצת מידע על אנטישמיות ברחבי העולם. אנחנו באמת רואים לא מעט גילוי אנטישמיות, זה מתפרסמות, גם הגילויים האלה מתפרסמים גם ברשתות החברתיות, וגם לעתים בעיתונות הכתובה ואמצעים אלקטרוניים. אבל באמת, מה הממדים של התופעה הזאת שנקראת אנטישמיות היום? תראה, ראשית, מאוד קשה לדבר אחרי הסיפור של ציפורה. זה באמת היה מרגש לשמוע, ותמיד עדויות מקור ראשון קשה אחריהם. אנחנו רואים שהאנטישמיות לא יורדת מהעולם. זאת אומרת, היא לא נעלמת. מה שאתם רואים עכשיו, התמונות שעכשיו מציגים, זה תמונות מהשבועיים האחרונים, משנת 2021, נגד ישראל, נגד יהודים, נגד הציונות. אנחנו רואים שזה לא פס מעולם. התמונה הזאת שכרגע מוצגת היא תמונה ממיאמי. תמונה שמציגה בעצם את האנדרטה לזכר אסון התאומים, שכתבו שם, it's Jews fault, זאת אומרת, היהודים אשמים בזה. מראים כאן, אתם תכף תראו שוב את ה... הנה, זה בדיוק, הקורונה. היהודים אשמים, זה חולק ברכבת, זה פשוט חולק ברכבת בקלן, בגרמניה, והיהודים אשמים בהפצת הקורונה. אנחנו רואים את זה לאורך כל השנה האחרונה, הנה ניתוץ והרס של מצבות בירוון, זה מהשבועיים האחרונים, כל התמונות שאתם מראים פה, 23 בינואר, ממינכן, כל הדברים האלה לא נעלמו ולא פסו מהעולם. אנחנו מדברים על זה שבשנת 2020, האנטישמיות עברה מהמרחב הציבורי, מהרס של מצבות ומהמקום הכללי אל הרשתות החברתיות. ושם אנחנו רואים עוד פעם התבטאויות נגד ישראל. היהודים אשמים בקורונה, בהפצת הקורונה. היהודים אשמים בזה שיש להם, תראו מה, יש להם חיסונים. עד כמה, רחלי, התופעות האלה הן מקומיות, בודדות או נרחבות ובעצם משהו שהם כבר הפכו להיות תופעה?
התופעות האלה לצערי הרב בכל העולם. זאת אומרת, אין מקום אחד שאני אוכל להצביע שיש שם יותר או פחות. התופעות קיימות בכל מקום. אנחנו רואים עלייה באירועי האנטישמיות בדרום אמריקה. בדרום אמריקה זה על רקע פרו-פלסטיני. ואנחנו רואים את האירועים בצרפת, שזה על רקע כנגד ישראל. ואנחנו רואים את זה בגרמניה, שלא אוהבים את היהודים. אנחנו רואים את ההתבטאויות בקמפוסים בארצות הברית. הכל נגוע. גם מקומות שבעבר ראינו פחות, הדברים עולים וצפים. אנחנו רואים שב-2021 אנחנו צופים את זה, שתהיה עלייה ותהיה הסלמה. לאור ההצלחה של מדינת ישראל בהתמודדות עם הקורונה, לאור ההצלחות שיש לנו במבצע של הבאת החיסונים, אנחנו נתפסים בעולם בתור האיש השמן, הטוב, יש לו הכל, ונורא קל לשנוא את האיש הזה. אנחנו יודעים שיש גם תופעות של ניתוץ של מצבות בתי עלמין, לא פעם תמונות מגיעות אלינו, אתם גם... אתה ראית כאן עכשיו את בירוון, ניתוץ הרס של מצבה בירוון, גם מהשבועיים האחרונים בארמניה. בהחלט, והשאלה היא, מה עושים השלטונות בהקשר הזה? איך הם מגיבים? כי לתגובה שלהם יש באמת הרבה מאוד משמעות. יש שוני בתגובות של הממשלות השונות. אפשר לראות את בבריטניה היה לפני שבוע אירוע שהיא ניצולת שואה והבן שלה הוקו, וזה כן מטופל על ידי המשטרה והכוחות המקומיים בבריטניה. אנחנו רואים התבטאויות חיוביות של צ'לסי, מועדון הכדורגל של צ'לסי, שבא ואמר די לאנטישמיות. אנחנו רואים מקומות שכן באים ואומרים די לשנאה, די לאנטישמיות. אנחנו רואים את זה דווקא היום במועדוני כדורגל שונים, ראינו את זה במינכן. להגיד שאנחנו רואים את הדברים בצורה כוללנית של המדינה, קשה. יש הרבה מדינות היום שמאמצות את ההגדרות של IHRA, IHRA, שכנגד האנטישמיות, ובעצם מקבלות מהי האנטישמיות. ממשל ביידן יצא לפני ה-State Department, יצא ב... כן, נקטעת לנו קצת בחיבור, רחלי ברצריג. אני אחזור על המשפט האחרון, בבקשה. ברשותך. כן. ה-State Department יצא בהצהרה, שבעצם מקבלת את ההנחיות של IHRA, שזה בעצם ההגדרות מהי אנטישמיות, ועכשיו בעידן המודרני. אנחנו באמת צריכים להיות מודעים ולפתוח את העיניים בשביל לראות מה קורה מסביב. אנחנו חייבים לבוא ולהגן על היהודים בכל העולם, כדי שהם ירגישו מוגנים ובטוחים בכל מקום אשר הם נמצאים. אנחנו כן רותמים את המדינות השונות, אנחנו רותמים את הממשלות, את הנציגות המשפטית, לבוא ולעשות. בהחלט. הדברים בהחלט ברורים, אנחנו יודעים שאתם עוקבים אחריהם אצלכם, ומן הסתם אתם תדאגו שההד הזה יהיה לא רק הד באזורים שלנו, כאן בארץ ישראל, אלא בכלל בכל העולם כולו, כי המודעות לתופעות האלה, וההוקעה שלהם היא מן הסתם הדבר הכי חשוב. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. צהריים טובים. אנחנו עכשיו רוצים לעבור לספרד. ישראל רוזיצקי, שלום לך. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. אנחנו מדברים עכשיו על האנטישמיות ועל מה שקורה בעולם. זכור את אשר עשה לך המלאק. גם יש המלאק בספרד עדיין? האמת שאנחנו כשליחים בספרד לא מרגישים יותר מדי. אנחנו כן כמובן זהירים, ויש פה את עניין הביטחון, ולא מסתובבים כיפה ברחוב לצורך העניין, ובלי סממנים יהודים. אבל אני לא מרגיש ברחוב. זאת אומרת, כן, מדי פעם רואים לצערי ציורים של צלבי קרס וכדומה, אבל מבחינת האנשים ברחוב, זאת אומרת, אין איזה הנחיה לא להגיד שאני יהודי, או להתבייש בזה. מעדיפים להיות זהירים, כמו לצערי בכל מקום בעולם, ומסתובבים באמת עם כובעים. תגיד, 70 שנים אחרי, למעלה מ-70 שנה, אחרי השואה הנוראית ואחרי כל מה שעבר העם היהודי, יש מי שלומד את הלקח, יש מי שמלמד את הלקח, אתה עושה גם בשליחות חינוכית, אתה בטח יודע מה קורה במערכת החינוך. אז כן, באמת, לא מזמן היה באמת את יום השואה הבינלאומי, וכן מאוד, כן הזכירו את זה גם בטלוידיה הספרדית, גם במערכת החינוך דיברו על זה.
היה פה באזור שלנו, היה איזשהו טקס של העירייה, אז שלחו תלמידים יהודים שידברו, ולעולם לא עוד. מה נכנס, זה אנחנו מקווים שהדור הצעיר באמת מצליח לקבל את זה, ולהפנים את זה, להבין שבאמת זה דבר נורא. כמה שנים אתה שם ישראל בספרד? שנה שנייה, באמצע היינו בארץ בזכות או בגלל הקורונה, אבל כרגע שנה שנייה. ואתם באופן אישי, המשפחה, אתה חווית גילוי אנטישמי כלפיך? לא, אנחנו היינו האמת בשליחות בפרו גם ובוונצואלה, שבוונצואלה כן היינו שומעים מדי פעם צעקות, ובהליכה לבית כנסת, אז כן היה הרגשה פחות נעימה. פה, ברוך השם, בלי עין הרע, לא חווינו שום דבר. שוב, זהירים, בעיקר זהירים. יש שמירה על המוסדות של הקהילה, על בתי הכנסת, על המוסדות כן, החינוך? כן, יש כמובן שמירה, יש הבטחה. בסדר, גם הקהילה זהירה, גם אנחנו משתדלים להיות צעירים, מקבלים את ההנחיות כל פעם מהביטחון, לשים לב, לבדוק. תגיד, זה מובן מאליו, מובן מאליו שבאירופה החופשית, כך נראים הדברים? אתה יודע, אמנם זה לא ארץ ישראל, אבל עדיין אתה צריך להרגיש בטוח כשאתה נמצא במדינות כאלה מוגנות, עם דמוקרטיה מאוד מפוארת. אני מסכים, ובאמת, ברוך השם, בספרד באמת לא חווינו איזה שהם גילויי אנטישמיות. אנחנו עושים את הדברים כצעד מענה, נזרים עוד לפני כדי לא להגיע לזה, ובתקווה שבאמת לא נזדקק ולא יקרה שום דבר. כן, כולנו... הגיוני זה בוודאי שלא, אני ממש מסכים איתך, אין שום סיבה שאני צריך לחשוש ללכת עם כיפה, לא עשיתי שום דבר על אף אחד, אבל כידוע לנו זה המצב. כן, אני מבין שבכל אופן יש גם עלייה בספרד בתקופה האחרונה, לפחות רצון לעלייה ארצה, שזה דבר מאוד מעודד. עד כמה התופעה הזו היא משמעותית? אז נכון, באמת אנחנו גם במסגרת התפקיד שלנו, אחד הדברים אנחנו משתדלים לעזור גם לסוכנות בנושא העלייה, בגלל הקורונה זה באמת קצת יותר מסובך לבדוק את המסמכים, וכן, גם אני באמת מרגיש שיש הרבה יותר התעניינות, יש הרבה יותר רצון לעלייה. אני חושב שהקורונה דווקא בנושא הזה קצת מזרזת את התהליכים, במיוחד כשרואים את המצב בארץ מבחינת החיסונים ורואים את המצב באירופה. אז כן, גם זה ברוך השם, כן, אכן זה קורה. וכולנו מקווים שעם ישראל יעלה כאן, איך אומרים, יתקבץ לכאן לארץ ישראל כמובן. זה המקום הכי בטוח והכי נכון והכי מוגן. תודה רבה לך שהיית איתנו ישראל. בשמחה, יום טוב. רוזיצקי, אנחנו באמת מאחלים לכם הרבה הצלחה. תודה. תודה רבה. ציפור פבלוביץ', כשאת רואה את הגיל... אני יכולה להגיב על כל הדברים האלה. בוודאי. אני כבר 13 שנה נסעתי לגרמניה. בינואר שעבר סיימתי. יש להם בתי ספר מיוחדים, מחנכים את הנוער, לא לשנוא את הזר. כך קוראים, nicht feind haben den fremd. ובאמת הרבה מאוד תלמידים שם. ואני הרציתי בהרבה מאוד קולג'ים בכל גרמניה, גם במזרח, גם במערב. ורק פעם אחת קם בחור אחד, סטודנט, ושאל אותי, האם הגברת מאשימה אותנו בכל הטרגדיה של השואה? אמרתי לו, אתה בחור חמוד. אבל לי יש חובה לספר את השואה. לך יש חובה שלא תקום את נאציזם. אז הנה, זו התוצאה, שכן קם נאציזם, כי הנוער מוסת על ידי השכנים שיש להם. יש לי מלווה כבר 13 שנה, שהוא חי בברלין. הוא כל שבוע מצלצל לי. והוא מתגעגע, כי היה לו טוב, הוא בא לישראל, שאני נסעתי לגרמניה. והוא אומר, גם לנו יש בעיה, כמו ששלכם. גם פה יש בעיה שמתקפים יהודים ברחוב. כן, השאלה ציפור, תופעה, או יותר נכון, אירוע כל כך נורא, כמו השואה, יכול לקרות פעם נוספת? לדאבוני, או שזה משהו ש... לדאבוני, עד כדי כך, כזה... בבליינד כל כך ללכת אחרי היטלר, אני לא מאמינה שעוד יקום. אבל שנאה יש בכל העולם נגד. הנה, כל דבר מאשימים אותנו. למה? זה כמו שהגענו לאושוויץ ושאלנו מה חטאנו, מה רע עשינו למישהו, למה משמידים אותנו? כי הם היו כל כך זוועתיים. אני מגיעה לשם ילדה בת 17, אחותי בת 15, ועוברים את כל הזוועות, תוך חצי שעה לא היה לנו הורים, ולא אח, ולא סבא, ולא כלום. ונשארים בלי בית, בלי שערות, בלי אוכל, בלי כלום על העולם הזה.
מה חטאנו כלפי עמים בכלל, וגרמניה בפרט. כן, זו השאלה הנוראה והמצמררת שאנחנו נכון, שואלים עד היום הזה. נכון. אנחנו ברשותך במעבר אחד הזה נעשה להפסקת פרסומות, בקשה. ומיד נשוב, מגזין העולם היהודי, זכור את אשר עשה לך עמלק. נכון. מגזין העולם היהודי, אנחנו שווים אליכם, ואנחנו עוסקים היום בגילויי אנטישמיות בעולם. זכור את אשר עשה לך עמלק, פרשת זכור, אתה נקרא השבוע הזה. ואנחנו רוצים עכשיו לעבור לבלגיה, לאנטוורפן. שלום ליוכבד קליין. שלום וברכה. אז אנחנו יודעים שאתם עוסקים שם בשליחות, נמצאים שם ומלווים את הקהילה היהודית. בואי ספרי לנו קצת על הקהילה, מה שקורה שם כעת. כעת אנחנו בתקופה קצת מוזרה, קצת תקופה מורכבת. הקהילה פה מתמודדת עם זה בצורה מצוינת, יש הידברות, יש שיח עם אם זה בתחום עם הפוליטיקאים, עם המשטרה, מיישרים קו, מתאימים את הצרכים של הקהילה עם מול החוקים והגבלות. וכשאת מדברת על חוקים והגבלות, אנחנו מדברים בעיקר על אולי על החוק האחרון בנושא השחיטה בבלגיה שנאסרה, ומן הסתם גם מעיבה על הקשר בין הקהילה היהודית והשלטונות. טוב, אני חושבת שאני אפסיק פה, כי אני לא באתי לקטרג על הקהילה שאני באה. אני חשבתי שזה יהיה הכיוון להוציא את האנטישמיות כבעייתית, אבל מצטערת, אנחנו חיים פה בקהילה נורא טובה, אווירה מאוד טובה, אנחנו מסתדרים עם הממשלה, החיים פה יפים, אנחנו מקשיבים אמנם לחוק, החוקים לא תמיד נוחים לנו, אבל אירופה היא יבשת אחת גדולה, ואז מסתדרים עם אם השחיטה בעייתית, אז אנחנו מייבאים מפולין, מאנגליה, ואני לא רוצה לכיוון הזה, כי אני באה מישראל. אוקיי. אני רואה מה קורה בישראל, אני מצטערת. ומה קורה לדעתך בישראל? בישראל האנטישמיות נורא נורא גדולה. כן? בעלי גדל פה עשרות שנים, ואומר לי, כשבאנו לפה לפני שנה, הוא אומר לי, תשמעי, זה כל כך אחרת. בארץ אני הולכת בין חילונים, אני מרגיש יותר גרוע ממה שאני מרגיש ליד גויים. פה אנחנו יודעים, יש הפרדה, יהודי, יהודי, גוי, גוי, בארץ, הכל מעורבב, ויש שנאה אחד לשני. אנחנו מופרדים ומבודדים אחד מהשני. פה יש אחדות. לא משנה אם אתה כיפה, בלי כיפה, חילוני, חרדי, אין, אתה נפגש במקולת, ברחוב, אין עכשיו אירועי תרבות וכאלה, אתה מרגיש את החום היהודי. וזה מה שקורה ב... לקלקל. לא, מצוין. אני חשבתי שזה יגיע לכיוון הזה, אבל אני לא מוכנה לזה. האנטישמיות כרגע היא קיימת בישראל בצורה נוראה. אז רגע, אבל אנחנו באנו לדבר על בלגיה, ובכל זאת את נמצאת שם. אז בלגיה היא מקום, אני אמרתי את זה גם לדעת. ואני מבין שמבחינתך בלגיה היא גן עדן, יותר טוב מאשר ארץ ישראל, אז קודם כל... אני בעד ארץ ישראל, אבל ארץ ישראל כרגע שבויה. זה בהחלט מפתיע. אגב, שליחה של מי את? שליחה של מי את? אני לא שליחה של אף אחד. את פשוט גרה... השם שלח אותי לפה. השם שלח אותי לפה. מתי הגעתם לשם? אנחנו הגענו בדיוק לפני שנה. ולמה עזבתם את ישראל? בגלל הדברים שאת מדברת עליהם כרגע? גם הקשיים הכלכליים בארץ ישראל, יוקר המחיה, זה פשוט חיי עבדות. אני מצטערת שאני לא מדברת על ארץ ישראל, אני מדברת על מדינת ישראל. אני מבין שאת יוכבת, את לא רוצה להוציא דיבת ארץ ישראל וזה טוב, את יודעת שיוצא... חס וחלילה, אני מתגעגעת כל יום לארץ ישראל. אני שמח לשמוע, ואני רוצה... ואני נורא, ירדו לי דמעות כשעזבתי את ארץ ישראל. כן, אני רוצה רק לספר לך, יוכבת קליין, שאת באמת חשה בבלגיה כנראה מאוד טוב, וזה לפחות מה שאנחנו שומעים,
כן. ונמצאת לידינו ציפורה פבלוביץ'. גם מהבית קליין. ומהבית היא קליין, אז קודם כל שתדעי. אבל בהקשר שלנו, ציפורה חוותה את השואה הנוראית, שם באזורים האלה שאתם נמצאים. כן, אני מכירה את ההיסטוריה הבלגית. היה להם חיים הרבה יותר טובים מאשר החיים שלכם שם כנראה. היא מספרת לנו על חיים של, נכון, ציפורה? בהחלט, בהחלט. שלווה, בהחלט. בשקט. כן. והיה להם טוב מאוד מאוד מאוד. אני רוצה לשאול אותך, איך יכול להיות שביום אחד, זה ממש קרה ככה, התהפכו היוצרות והגויים שהם חיו איתם כל כך בשלווה וכל כך בשלום, פתאום הפכו להיות חיות אדם. יש לך הסבר לדבר הזה? כן. נשמע. יש שנאה. בתוך כל גוי, איך שירדה תורה לעולם, ירדה שנאה לעולם. יש שנאה בפנים, זה בטוח. אבל כרגע, בכל תקופה, יש את החוקים שעוצרים את השנאה הזאת להתפרץ. וברגע שהחוק מאפשר את זה, היא יוכל להתפרץ ואין לה גבול. הגרמנים יצאו כמו חיות. אני מאוד עוקבת אחרי הסיפורים של השואה, אני גם באתי לפה, סבתא שלי נולדה פה בבלגיה, והם ברחו לאנגליה, והיא כבר נפטרה, אז אני בטוח, לפי המצב ילדות שלה, אני יודעת שהיא סחבה את הטראומות האלה איתה, ואימא שלה, שהיא סבתא רבא שלי, לא אהבה את בלגיה, כשאני התחתנתי עם בלגי, היא הדגישה את זה המון פעמים שהיא לא אהבה את בלגיה, אבל כמובן היא אהבה אותי, את בעלי והכל. למה היא לא אהבה את בלגיה? כנראה, באותו זמן היה מאוד קשה, כנראה, היא הגיעה מהונגריה, וכנראה שהיה מאוד קשה להיכנס פה, זה תקופה אחרת לגמרי מהיום. את חושבת שמה שקרה אז, אנחנו שאלנו את ציפורה את אותה שאלה, יכול חס ושלום, חס וחלילה, לקרות גם היום, יהיה איזה, יכול להיות שיש כמה גויים שיש בהם בפנים, יש איזה עמלק קטן שיכול להתפרץ בכל רגע? אין ספק. אין ספק. אנחנו צריכים, אני רואה את זה ככה, מבחינתי התפרצות אנטישמית, או כל דבר היום לעם ישראל, זה מכה בשבילנו. כעם יהודי, אנחנו כנראה לא מאוחדים מספיק. אנחנו לא מספיק מחוברים לאלוקים, אנחנו, מישהו מזעזע אותנו פה. אני רואה את, שיש שנאה להם היהודי בכל מקום, זה בשביל, זה מכת התעוררות, wake up. אני רואה את זה ככה, אני חייבת חלילה לא משבחת את... כן, ברור. יוכבת הילדים שלך, איך הם חיים? בוא נגיד שבין סגר לסגר, אז הרבה בבית. אנחנו הרבה בבית, פה זה לא מקום שכל כך יוצאים לגינות, אני בעיקר זאת שיוצאת למכולת, יוצאת לחנויות, אני יותר שומרת עליהם בבית. למה? זה לא ארץ ישראל פה בין יהודים, אתה מבין? זה... יש פה מאגרים, יש פה זרים, יש פה... זה מה שאני מרגישה לשמור, ואני חושבת שרובם זה מה שהם עושים פה, מה שאני רואה. הילדים הרבה בבית. אבל זה לא מתוך פחד או מתוך זה, אבל מתוך זהירות. זה בהחלט כן. קשה לשמוע את זה, שילדים כל כך צעירים צריכים לגדול בתוך הבית כל כך הרבה זמן. את יודעת, כאן, כן. בכל זאת, את יודעת, השמש זורחת, המרחבים פתוחים, והנפש מתרחבת כשהיא נמצאת בתוך המקומות האלה. והשאלה אם אנחנו כיהודים שמסתגרים לעצמנו ומתכנסים לעצמנו, זה לא מעיב לנו על, על החיים, כשאנחנו יודעים שמסביבנו נמצאים כל כך הרבה גויים שיכולים יום אחד גם לעשות משהו אחר. יש רגעים כאלה, שמחשבות כאלה, כן? אני לא אגיד שלא. במיוחד אני, כשאני באה מארץ ישראל, ובשבילי חול זה גלות, זה גויים, זה אנטישמיות, יש את הרגעים האלה, אז זה ברגע של פחד, אני מתמודדת עם הפחד, ואם זה בתהליכים רגשיים, פסיכולוגיה חיובית וכאלה, ואם זה פשוט פונה לאלוקים.
אני פשוט מאמינה חזק, שאם השם שלח אותי לפה, כי הוא שלח אותי, זה לא משהו שאני עשיתי מתכנונים ותוכניות ואיזשהו חלום לאיזה חיים מיוחדים. באתי, כי ראינו, אני ובעלי, כשעליו המחשבה הזאת, ראינו שזה מה, לכאן השם הוביל אותנו. אולי יש לי פה שליחות, אולי יש לי פה משהו, אבל זה כמובן, אני לא רואה את זה כחיי נצח בבלגיה, כן. ארץ ישראל בשבילי זה היעד, זה הכיוון כל הזמן. נחזור לשם כמה שיותר מהר. בעזרת השם. יוחבת קליין, אנחנו ממש מודים לך ששיתפת אותנו ככה בחיים האישיים שלכם שם בקהילה בבלגיה, אבל ציפורה, את רוצה להעביר איזה מסר ככה ליוחבת עם מי שגרה בשנים, רומניה, הונגריה, מכירה את המקומות מקרוב? כן. בבקשה. לי יש תגובה. אין כמו ארץ ישראל. אנחנו צריכים לשמור על עצמנו. כי הגוי תמיד יכול להתעורר ולשנוא את היהודי בכל מקום. יש להם משהו שאנחנו לא יודעים איזה ריח הם מעריכים. לכן אני מודה על כל קבוצה שאני מעבירה שיחה. לכולם אני זועקת, תיקחו את הדגל, שימלו על ארץ ישראל. אין לנו מקום יותר טוב בעולם מזה. השם ישמור אלינו פה. למרות שיש לנו כל מיני מתכננים רעה כלפינו. אבל אנחנו נחיה ונמשיך בעזרת השם. כמו שאני זכיתי בארץ ישראל לדור חמישי, לחימשים. משפחה ענפה, מי היה חולם באושוויץ או בגטאו את החיפוש היינו, שאני עסקי בארץ ישראל, ילדה צעירה שמתחתנת עם בחור חסידי מפולין, בחור מחסידי גור, שנלד ויהיה לנו שלושה ילדים ויהוד ג' נכדים, והרבה מאוד נכדים, אני לא אגלה כמה, ודור חמישי, שבע דור חמישי בבלך יש לנו. אז זו ארץ ישראל שלנו, ועל זה לשמור. זה השם ציווה אלינו. שמור על ארצך ותחיה, וזה מה שאנחנו עושים. אמן. תודה רבה, תודה לך ציפורה, ריגשת אותנו. תודה. מאוד, ותודה לך יוחבת קליין שם בבלגיה. גם לכם תודה ששיתפת אותנו ככה בחיים שלכם בקהילה היהודית. מאחלים לכם הרבה הצלחה ולשוב חזרה לארץ ישראל. תודה, תודה רבה. ואנחנו כאן במגזין העולם היהודי, עוסקים בזכור את אשר עשה לך עמלק. שמענו ככה על התחושות ככה מבפנים. זה נכון, יש איזשהו רגש אמביוולנטי בתוך כולנו, שאומר, טוב לי, אבל בעצם לא טוב לי. לא, אני לא מתלוננת. לדעת בעצם... אנחנו, אפילו בקורונה, אנחנו בתוך הבית עם הילדים, מי היה חולם? יש אוכל, יש הכל. מה לנו היה שם? מתנו מרעב. ובלי קורונה. אז עכשיו, ברוך השם, נכון שמשלמים את המחיר, אנשים הלכו לעולמה, מבוגרים בעיקר. אבל אנחנו פה, והשם יעזור, שהקורונה ייעלם ואנחנו נמשיך את חיינו בגאון. אמן, עם ישראל חי, וההנצחה שאת עושה במשך כל כך הרבה, 30 שנה, אלפי הרצאות שמסעת, לרבבות אנשים. נכון מאוד. אין ספור, אין מספר, כמה שאני כבר עברתי זכות. זה פשוט מדהים. ומקבלים הללויה בכל מקום. זה הניצחון הכי גדול. נכון. זה הניצחון על עמלק. גם לי. עם כל הלב, עם כל הברכות שאני מקבלת יום-יום. לגמרי. אנחנו נפסקה נוספת של פרסומות, חוזרים כאן למגזין העולם היהודי, מיד. מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, אנחנו עם תופעות האנטישמיות בעולם, ואנחנו רוצים עכשיו לעבור ללונדון. שלום לשניאור רייניץ. שלום וברכה. שלום, שלום, ואתם נמצאים בלונדון, צריך לומר, בריטניה הגדולה, מקום מושבה של המלוכה הבריטית, מקום עם הרבה מאוד ערכים של הרבה מאוד שנים, אבל גם שם יש לא מעט גילוי אנטישמיות. לאחרונה גם שמענו על עדות מאוד מאוד קשה של הקאה של ניצולת שואה ובנה, בתחבורה ציבורית, באוטובוס, אירוע שבאמת עורר עדים רבים בארץ ובכל העולם כולו. איך מתמודדים עם התופעות האלה ועד כמה הן באמת נפוצות? זה קודם כל שלום לכל המאזינים, וכשנוגעים בשאלת האנטישמיות, זה, אני מוכרח לציין שזה מקרים נדירים. זאת אומרת, זה קורה, זה לא שאנחנו עדיין חיים בין גויים, עשיו שונא ליעקב עדיין בזמן הגלות, אבל אנחנו נמצאים במצב כיום בדור שלנו, השתנה לגמרי. אמנם מה שמדברת על ניצולת על מאורעות שקרו בעבר, לפני 70 שנה, וגם מאורעות נדירים שקורים עכשיו,
כמובן שמי שמתבונן בהבדלים, אז רואה שזה שונה לגמרי. כשליח של הרב יש לי תמיד בבית שמלך המשיח, אז אני מעביר את המסר שלו, שבעצם מי שמתבונן בפעל רואה שיש שינוי, או שדווקא בפרשת משפטים, שבת שבה, הרבי מלובביץ' דיבר שיחה לפני כ-30 שנה, על הפגישה שבין נשיאי המעצמות בוריס ילצין וג'ורג' גוש האבא, בנוגע לצמצום התקציב לנשק גרעיני, לתקציב הביטחון, והפנייתו לעניין של כלכלה וחינוך, לדברים חיוביים. עכשיו, הרבי שואל שאלה פשוטה. מה קרה לגויים שהחליטו פתאום לצמצם את השימוש, במלחמות, והקמה של האינטרנס לפני, 50 שנה לפני, ופתאום השמדת נשק גרעיני, והרבי מסביר שאומנם כמה שדבר הזה הגיוני, אבל כיוון שעדיין לא הגיע הזמן של המשיח הגאולה, אז בעצם הגויים יצאו למלחמות, הקימו אימפריות על דמם של מיליונים שנשחטו, ודווקא בדור האחרון המצב השתנה. וזה בגלל שהגיע הזמן של וחיתות חוותם לעתים, ולכן הגויים לאט לאט מנים בתפיסה שלהם את כל נושא המלחמה והעניין של האלימות וכו'. תגיד, אנחנו עכשיו עומדים, ברשותך, אנחנו עומדים לקרוא את מגילת אסתר, המגילה שבה מדברים על עם ישראל שהשתתף בסעודת אחשוורוש, חי חיים טובים מאוד שם בפרס ובכלל בכל 127 מדינות המלכות, והנה לפתע היועץ, אותו יועץ אמן, הפך את הדברים וגרם לכך שהיה מי שרצה, החליט להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים. אתה כמי שחי עכשיו ככה באנגליה, בגלות, אתה חושב שמשהו כזה יכול לקרות? זה גם קרה לפני 70 שנה, אבל זה, ההיסטוריה תמיד חוזרת, אבל השאלה, זהו, נגמר הסיפור הזה, אנחנו לא צפויים עוד להתמודד עם קשיים או מוראות קשים כאלו? השאלה שלך היא במקומה, כן? באמת הסיפור המגילה הוא לכאורה מאפיין את המצב שלנו, שאנחנו קרובים מהמלוכה, מהלכות של חסד, נהנים מחוקים שווים ויחס חיובי מהשלטונות, וגם גויים יש הרבה שמתייחסים יפה. אבל באמת המצב היום הוא שונה לגמרי ממה שהיה בתקופת אחשוורוש, מה שהיה אפילו בתור הזהב של ספרד, והרבה תקופות בהיסטוריה שהיה טוב ליהודים. שהיהודים היו קרובים לשלטון, והמלכים שמרו על היהודים, אבל אפשר בהחלט לומר שהמצב היום השתנה. אמנם אני חסיד של לובביץ' ויש את הדבר. אמנם אני חסיד של הרבי לובביץ' והוא בעצמו מדבר על שינוי במצב, אבל כשמתבוננים בפועל בעובדות ומשווים את המקרים, מקרי האנטישמיות שקורים היום למקרי האנטישמיות שקרו לפני 70 שנה, זה עולם אחר לגמרי. זאת אומרת, פעם בקלות היה עלילי אדם על כל שטות, היום הדברים לא קורים, אז יש פה ושם הכאה, פה ושם איזשהו גילוי קטן של אנטישמיות, אבל בתור אדם שנפגש מקביל הפעילות עם היהודים, בחגים ופעילות הקבועה, אז אני פוגש הרבה גויים, גם באופן יזום וגם באופן מקרי, וכשאני פונה אליהם, אז יש לי מסר להביא להם המסר של שבע מצוות בני נוח. כחלק מתיקון העולם על ידי המשיח, אז בתור השליחים של הרב מלך המשיח, אנחנו מספרים להם על שבע המצוות, יש לי פה כרטיס שאותו אנחנו מחלקים אותו עם שבע המצוות בנוח, יש שם הסבר על התקופה המיוחדת שלנו, יש פה את הכרטיס, אפשר לראות אותו, יש פה פירוט שבע המצוות בנוח בשפה האנגלית, וככה שכל גוי יוכל לקבל את זה, יש פה הפנה לאתר ששם מובהר בעריכות, עכשיו זה המסר היחיד שבעצם יכול לעזור לגוי, כחלק מהכנה לגאולה, בעצם להתנהג יותר טוב, ובאופן אוטומטי גם פחות פוגע ביהודים, חלק מזה שהוא מושפע מהאמונה בבורא עולם. אגב, איך אתה, שמואל רייניץ, שניאו רייניץ, היית מגדיר את היחסים שלך עם הגויים, יחסים של, בוא נאמר, שלום שלום, יחסים של חיבה, קרבה כזו או אחרת, כל אחד במקומו, איך אתה היית מאפיין את היחסים שלך אם אתה אומר שאתה נפגש עם הרבה מאוד גויים? אז ככה, באמת השאלה היא נכונה, כי כשאני נפגש עם גויים אז בהחלט זה יוצר איזשהו קשר מסוים, אבל עדיין, כיוון שעל פי ההלכה אסור להתחבר לגויים, אז אני שומר על איזשהו דיסטנס, זאת אומרת, אני מגיע אליהם באופן של משפיע, זאת אומרת, אני בא ללמד אותם,
על בורא עולם, מלמד אותם על שבע מצוות, ועל זה שאנחנו נמצאים בזמן המשיח, ומספר להם על המשיח. זה בעצם, אני מגיע לבופן של משפיע, כדי לעזור להם לשנות ההתנהגות שלהם, את הצורת חשיבה שלהם על כל מה שקורה בעולם. וממילא, זה הדרך הכי טובה שעוזרת להם לשפר את ההתנהגות שלהם. אז ככה שאומנם אני עובד איתם ומתעסק איתם, אבל הכל באופן של דיסטנס, זאת אומרת, אני לא מושפע מהם, ולא יוצר איתם קשרי חברות מעבר למה שצריך בנוגע לפעילות. תגיד שניאור, אתה שמעת מהם פעם גינויים על ניתוץ של מצבות בבתי קברות, על התקפות אנטישמיות, על ריסוס של צלבי קרס בכל מיני מוסדות יהודים? שמעת פעם איזשהו מילה בעניין הזה? לא כל כך יצא לי לשמוע על זה. שוב, כמו שהזכרתי קודם, זה קורה, אבל זה נדיר. כי עדיין אנחנו נמצאים בזמן הגלות, זה על הגבול של גלות וגאולה. אז מצד אחד העולם משתנה, נהיה יותר טוב. מצד שני, עדיין יש את השרידים האחרונים שצריך לסיים אותם בעצם בפעולות שלנו, שאנחנו מוסיפים במעשים טובים ולומדים על המשיח ועל הגאולה, בעצם עוזרים לתהליך הזה להגיע לסופו, לגאולה המתקדמת. בהחלט. שניאור הייניץ, תודה רבה ששיתפת. דרך אגב, רוצה להודות לך ששיתפת אותנו ככה בחיים שלכם שם. שמחתי. תודה. תודה רבה. להתראות בגאולה, בשורות טובות. אמן, הגאולה תמיד מסתיימת בארץ ישראל, צריך לזכור את זה רק. הוא יגיע בסוף. ובעזרת השם, גם כולם יגיעו. תגידי שאת שומעת את הדברים, ציפורה פבלוביץ', ואת זוכרת מה שהיה שם. את זוכרת את החיים שם, את זוכרת את התהפוכות. מה קורה לנו כיהודים כשאנחנו נמצאים בתוך הגלות, בתוך הגויים? יש לנו איזשהו אינסטינקט לחשוב שהכל טוב והכל בסדר? כאשר אנחנו נמצאים בין הגויים, שם באירופה למשל, לא היינו חולמים בחיים שהם כאלה פשיסטים אנטישמים. ואנחנו כל הזמן שאלנו איך ייתכן שאמא תמיד, היא דיברה גרמנית, והיא תמיד אמרה, אם יש עמים בניבו גבוה בשפה, זה דווקא הגרמנים והאוסטרים. והיא שאלה, איך ייתכן? זה אנשים הכי מתורבתים. כן, זה היה הניבו הגבוה ביותר מבחינת תרבות, מבחינת שפה, מבחינת הכל. והיא כל הזמן שאלה, איך ייתכן שעם כזה תרבותי ירד לדרגה כל כך נמוכה, שרוצחים פעם אנשים כמו בפולין? הרי מיליון יהודים גרו בפולין, לפחות 3 מיליון יהודים. ועוד לא התחילה מלחמה, כבר שרפו 100 יהודים במתוון. ורטפו אותם, ועשו הכל. הבעל שלי, פנחס פבלוביץ', שהוא היה אישי, הוא ברח מהישיבה בלודג' כדי לרוץ הביתה עם זוג תפילים ביד, ולהגיד להורים, תצילו את נפשתיכם ותברחו, כי הקרקע בוערת פה. הוא לא הצליח להגיע הביתה, הוא נתפס בדרך ב-39 בדצמבר על ידי הנאצים. הוא יותר בחייו לא ראה את משפחתו, 10 ילדים וזוג הורים, כבר בוגרים כולם. כי כולם ב-42 שהוא לא ידע, הכניסו אותם לתוך אמבולנסים, כך זה נקרא כשמסדרים את זה, אמבולנס. כי מכניסים אנשים לתוך מסעיות, את הגז מכניסים מאחורה, והם מגיעים לחלמנו, כבר לא היו חיים. כולם, כל יהדות לודג' מסביב, וכי זה היה עיירה שלא היה רחוק מדינסקי וולה, מפייטרקוב, מכל אלו, זה היה אותם עיירות. כלומר, הוא לא ידע שב-42 כבר לא היה לו משפחה. פרט לאח אחד שהוא ברח לרוסיה ב-39, כי אחרי 7 שנים הוא רק גילה שיש לו אח בעולם הזה. אז איך אפשר להאמין להם? איך? שעד כדי כך הם חיו את חייהם, חיינו יחד איתם, הכל, נבנה, הכל. פרח, סיקסק. והנה הם פתחו ברגע שקיבלו הזדמנות לחסל את הידו ולרשת את הרכוש שלהם. זה מה שכאב להם הכי הרבה. לג'ידים יש הרבה כסף, זה הסגנון שלהם. וזה חווינו כל הזמן. אפילו בזמן נורמלי, תמיד הג'יד היה העשיר. לא חשוב שלא היה לו פרנסה. ואנחנו רואים את גילוי אנטישמיות עכשיו בעקבות הקורונה, שהיהודים יש להם חיסונים, ושהם יותר בריאים, זה משהו שפשוט קשה להבין. אני בכל זאת מעטיפה לכל קבוצת נוער, ואני יום מדברת בזום, כמעט כל יום, תאמין לי. ואני אומרת להם בסוף, כל מה שאתם חווים ושומעים, רק דבר אחד, אני מבקשת, לא לשכוח את השואה. 6 מיליון יהודים על לא עוול בכפם נרצחו ונשרפו חיים.
כמו הוריי הצעירים, שאני תמיד שנים חלמתי, אולי פעם אני אדע, כי אני לא יכולה לדעת, כי אין קבר ואין אפר ואין כלום, שמה הם חשבו ברגע האחרון כשהכניסו את זרקו את הגזים עליהם, האם עוד זכרו את ילדיהם או משהו, אבל אין פתרון ואין תשובה, כי אין לי לעלות לאן, אין מצבה ואין כלום. כך זה הלאה לשישה מיליון יהודים. ביד ישם יש ספרה שעוד מיליון שמות חסרים. כל הזמן אני שומעת, אני שם, אני ממש בפנים. אז לכן, שוב, הגוי לא צריך הרבה שהוא יקום ויעשה את מה שהוא לא יכול, ולא חשב על זה. מסר מאוד מאוד חשוב לכל האנשים הטובים ששמענו בתוכנית הזו, נכון, שנמצאים שם נכון. בארצות ה... השם ישמור אליהם בכל מקום אמן. וגם אלינו. בהחלט, ואני נכון. הייתי רוצה ברשותך, כן. ציפורה, להפנות לסרטון. יש ידוע שאת לא רק מרצה בהרבה מאוד מקומות, נכון. את הוצאת גם ספרים נכון. שנפוצים ומופצים לא רק בעברית, מתנות בכל בשפות מקום. נוספות בארץ נכון. בעולם, נכון. וגם סרטים שנעשו בעקבותייך, נכון. שאת הובלת כן. אותם, כן. שבעצם הם סרטי הנצחה מאוד משמעותיים, שמראים לעצמנו את מה שעברו... האחים שלנו, מה שעברו ההורים נכון, שלנו, נכון. בתקופות הקודמות וכמה שצריך לזכור. נכון. אז בואו נצפה בקטע קצר, כן, בסרטון בבקשה, כזה. בשמחה רבה. השליחות שלי זה לספר את השואה. אני גדלתי בעיירה בטרנסילבניה, בהונגריה, רומניה, ובבית דיברנו גם קצת גרמנית, כי אמא הייתה מאוסטרו-הונגרי. אנחנו הגענו כמעט אחרונים לאושוויץ, כי חשבנו שלנו זה לא יקרה. אני סימן. אני עדות לידידות ולבדידות וגם במי שעולה ילדות לצד לביתה. תמיד הם היו שואלים אותי, את יכולה להסביר לנו כיצד שרדתם? בתנאים האלה שאני מעידה ומעבירה להם, גם אני שאלתי חמודות, איך באמת שרדתי? והעיקר, לא נתנו לשכוח את השואה. כתבתי הרבה ספרים, כלומר, רוב, חלקם של הספרים אני כתבתי, הוא דיבר ואני כתבתי. כן, אנחנו שומעים את הדברים, צופים בהם. לרוב, אבל זה, כן, גם זה לטובה. קטע קצר מסרט שבעצם מלווה את מסכת חייך. כן, בעצם. שמו והיא שעמדה. נכון. שזה בעצם גם עוד תזכורת. נכון. בכלל כל החגים שלנו, ציפורה, זה תזכורת למה שעם ישראל עבר בימים ההם. נכון. וגם עובר בזמן הזה. לדאבונים. שמגיע לנו חג פורים עכשיו. ויהיה לנו, אי אפשר אפילו לשמוח. אי אפשר להיפגש עם הילדים ועם הנכדים. זה נכון. זה כל אהבתנו, לחכות, לראות, לחבק אותם ולנשק אותם. זה בהחלט, זו תקופה מאוד מאוד... נקווה שזה יבוא, בעזרת השם. אבל מה התחושה שלך האישית בתקופות האלה? איך את מרגישה בחג פורים? לי יש מזל במקרה, כי אני גרה לא רחוק מהבת היקרה הזאת, שהיא אוניברסיטה הזאת. הייתה מנהלת בחירה בהר הצופים באוניברסיטה, והיה פרויקט משלה כלל עולמית. אז אני איתם הרבה מאוד, שבתות בכלל. אז עכשיו בסגר הייתי רק איתם. וגם ככה, ברוך השם, בזכותה, שהיא מעודדת, והיא לא נותנת לי לפעול אף פעם, ואני גם מתעסקת עם נושא השואה, אז כך שאני עסוקה, ויש לי עונג. ואני רק מאחלת לכולנו להנות ממה שאפשר. כי הקורונה מגביל אותנו, אבל לא לאורך זמן. נקווה, אנחנו מחכים שזה ייגמר. בהחלט, וכששומעים אנשים כמוך, תודה. שמחזקים, ובעצמם מלאים בכוחות, ומלאים ברצון להעביר ולהעניק לאחרים, ממה שהם חוו ומה שהם עברו, ולוקחים את כל החוויות הכי קשות, והופכים אותם למשהו שבאמת כולנו צריכים להבין, ולהפנים אותו כמשהו, כלקחים לעתיד, נכון. זה הדבר הכי חזק שיש. נכון מאוד. וכשאנחנו קוראים את מגילת אסתר, ורואים את מה שעבר עם ישראל, בזמן המן... המן שם, רשע פה. המן שם, רשע פה, המלכים תמיד נמצאים. תמיד היה לדאבוננו. ואנחנו, עם ישראל תמיד חג. אנחנו צריכים קודם ללמוד, להסתדר בינינו, לא להיות מפולגים כל כך בארץ. חבל שאנחנו מפולגים. עם ישראל, סך הכל, כולם יהודים. אבל אני חושב שסביב הנושאים האלה כולם מאוחדים. כן, בהחלט. עם ישראל בסופו של דבר מאוחד בזיכרון, מאוחד ברצון לחבק את כל אותם ניצולים, את כל האנשים שעברו את השואה הנוראית. נכון. וגם ברצון לזכור. אנחנו כבר לא כל כך הרבה בארץ. אני חושבת, סך הכל, עוד חיים לפחות
עד 10,000 ולא יותר. הגענו 1.5 מיליון ניצולי שואה לארץ. אחרי קפריסין, שהתינוק שלי נולד בקפריסין. ושקיבלנו מרק מורעל שלא יהיה לנו, ושלא נילד יותר תינוקות, כל בנות ישראל. אבל השם שינה את הכל, כי התחתנתי עם הבחור הזה אחרי יומיים שהכרנו, ובקפריסין נולד לי תינוק בריא ויפה, ברוך השם. ועלינו ארצה, והוא באמת ממלא את כל חלומותיי, כי הוא עושה הרבה דברים יפים. הוא נותן המון, עוזר למשפחות שנשברים. והם גם, כולם יחד. אז יש לי עונג ויש לי נחת, ברוך השם. ואני מודה לאל שזכיתי לזה, ושאני פה, ואני ממשיכה את דרכי. ואני כל קבוצה שאני גומרת עכשיו עם הזום, אני מבקשת מהם. זכרו את מה שהיה. כי הם היו משפחתנו. נכון שהזמן עובר, ואנחנו גם התבגרנו כבר, אבל נקווה שלא נשכח אותם. כי זה 6 מיליון יהודים שלא... והזכור, ואל תשכח, זה ציווי נכון. שנמצא איתנו כל החיים. ממש אוריגינל לדעבוני, כן. וזה אנחנו ממשיכים עד היום הזה. נכון. והרבה בזכות אנשים כמוך. תודה חמור. שכל הזמן עוסקים בזיכרון. תודה. ועוסקים בלהעביר אותו הלאה. זה גם היה בקשתו האחרונה של בעלי. כי הוא עשה המון. הוא הלך עם דפים ברחוב, חילק לכולם, לא לשכוח את השואה. ו5.5 שנות שואה פולין, יהדות פולין. הוא עבר 17 מחנות. הוא איבד את כל משפחתו, איך אפשר לשכוח? ורק הוא ביקש, לפני שנפטר, אנא ממך, את זה אל תוותרי. את נושא השואה, תקני את זה לילדי ישראל, וגם בכל אתר, וזה מה שאני עושה. ואת עושה את זה בצורה מופלאה, ציפורה פבלוביץ', באמת תודה רבה שהיית איתנו. גם לכם. נאחל לך עוד הרבה שנים טובות ובריאות ומוצלחות. תודה. ושנזכה ללמוד מהמעשים הטובים שלך. תודה שהרחתם אותי פה, אני מאוד מודה לכם. ושנזכה הלאה רק לאושר ובריאות בארץ ישראל שלנו. אמן. ואנחנו עם פרשת זכור ממשיכים הלאה וזוכרים. ותודה רבה לכם הצופים שהייתם איתנו. עד כאן מגזין העולם היהודי להפעם. המשך צפייה מענה בערוץ 20. תודה רבה.